מלחמה לא פוגעת בכולם, מלחמה פוגעת בארגונים שלא נערכים נכון למצב חירום. יש מנהלי שיווק מחכים שהמלחמה תיגמר ובינתיים סופגים פחות תשומת לב ציבורית, פחות הכנסות אם הם עוסקים במכירת מוצרים, אבל יש ארגונים שנערכים למצבים כאלה, ואני חושב שעכשיו זה המצב שאנחנו צריכים להיערך אליו. אחד הדברים שאנחנו רואים אצל לקוחות שלנו במשרוקית זה שמי שיודע לדבר על המצב, מי שכותב תוכן שמתכתב עם הסיטואציה, מי שמגיב לאנשים באמפתיה, ללחץ שלהם, לחרדה שלהם, מי שיודע לקחת את השיווק שלו ולהתאים אותו לסיטואציה ולא מפסיק לגמרי או מתעלם מהמצב ומחכה שהוא יעבור, זה בדרך כלל מי שייצר מתוך המצב גם יותר איזון, גם יותר יציבות, וגם אחרי המלחמה כשהוא יסתכל אחורה הוא יגיד עשיתי את הדבר הנכון. אם אני צריך לתת כלל ברזל אחד, בכל מקרה לא להתעלם מהסיטואציה. אם כבר יש לנו גן תוכן מוכן אבל אנחנו רואים שבאתרי החדשות העולם השתנה, מה שהיה לפני שעתיים זה לא מה שיש עכשיו, אנחנו לא יכולים להמשיך כאילו כלום לא קרה. כן צריך להתאים את התוכן ולכתוב אותו מחדש בהתאמה למצב. דברים מצחיקים כנראה יצאו החוצה, דברים ציניים יותר גם הם כנראה יישארו בצד. להרגיע קצת את התוכן וקצת יותר כחול לבן, קצת יותר להכניס אמפתיה, אלה הדברים שבשלב הזה הייתי עושה כצעד ראשון. בשורות טובות.